אז ערב טוב, ואיזה כיף שבאתם, ולבוא לפה ב6:30 זה באמת באמת אומר המון על הרצון והחשק שלכם להצליח, כי זה מה זה אמצע היום. אז קודם כל תודה, מי שיכול לפתוח מצלמות יהיה מהמם, ומי שלא, אני מבינה לגמרי, רק שערב טוב עדי, איזה כיף לראות אותך, ועדנה, ועסקה, ואורלי, ויניב הדי-ג'יי, ודן, וגליה, וחיים, ו-Whole World TR, שאני לא יודעת מה זה. זה אומר, ג'ון, איטליה, אל, בת אל, בילה, ישראל, יואב ונתנאל, לקבץ, איזה כיף. אז ערב טוב לכולכם, והיום אנחנו הולכים לדבר על שעה, על מוטיבציה פנימית, איך מייצרים אותה, איך עובדים איתה, ואיך אנחנו עושים את זה, מה שנקרא, מבחירה, גם בימים כאלה קשוחים, וזו תקופה קשוחה, למה היא תקופה קשוחה? כי פתאום בבת אחת, הכל נפתח, אבל זו תקופה שאף פעם לא היינו בה, תחשבו על זה, אף פעם לא היו לנו חיים כאלה מוזרים, שפתאום התרגשנו מזה, שמה רגע, הבית קפה השכונתי שלנו נפתח, עוד פעם וזה בסדר, אבל איך נכנסים אליו? רגע, צריך מסיכה, לא צריך מסיכה, הבאתי את התו הירוק, לא הבאתי את התו, מה זה הדבר הזה? אז יש לנו באמת תקופה עם שיחות שאף פעם לא היו לנו, וזה קצת מערער, מצד שני, החיים ממשיכים, החיים ממשיכים יפה, האביב הגיע, והאביב זה זמן לעשות פריצה מאוד מאוד גדולה. זו תקופה מה שנקרא, מרקורי סיים את הנסיגה הבלתי נסבלת שלו במשך שנה וכמה חודשים בעולם, אז בואו עכשיו נשים אותו בצד, ואת שבתאי שאחראי על בית הכספים, ובואו ניפתח ונקרא לנו לכוכבים שמפרגנים לנו. אז קודם כל, זה אימון קצת פעיל, אני לא אגיד לכם לקום מהכיסא וזה, אבל אנחנו כן נעשה עבודה כדי שזה יישאר, מה שעובר דרך הידיים נשאר. אוקיי? אז קודם כל, אני מראה לכם רגע תרשים קצר שאני מזמינה אתכם להעתיק אותו ולכתוב אותו ביחד איתי. ואז אנחנו ניכנס ביחד לוויקיפדיה, נמצא הגדרה מדהימה שתעתיקו אותה שתישאר לכם מול העיניים, ואז אנחנו נתחיל ביחד את האימון. אני אלמד אתכם תרשים זמירימה שאני עובדת איתו כל פעם שאני חווה איזושהי תקיעות מול המטרה. אבל רגע לפני שנתחיל את הכל, אתם יודעים, כשעושים תהליך שינוי, אנחנו בעצם מתמודדים עם שלושה חלקים. חלק ראשון לפני שינוי נקרא הכנה מנטלית לשינוי. אנחנו מכינים את המוח, את תת המודע, אנחנו מכינים את המיינד שלנו לשינוי, בסדר? אפילו זה שאנחנו יוצאים לנסיעה בבוקר, אנחנו לוקחים את המפתח, מארגנים בראש מה אנחנו עושים, זה הכנה מנטלית לפעולה, בסדר? אז זה החלק הראשון. החלק השני זה בעצם התכלס, התכלס שאנחנו כבר יוצאים לפעולה. אם אנחנו לא עושים הכנה מנטלית טובה לשינוי, הפעולה תתעכב, בסדר? אם אנחנו לא יודעים מה המטרה שלנו, אין לנו ודאות לגבי מה המטרה שאנחנו רוצים להשיג, וזה המקום שבו לפעמים מוטיבציה פנימית עלולה להשתבש, זה באמת השאלה האם או איך אנחנו חווים או איך אנחנו רואים את סיכויי ההצלחה שלנו להשיג את המטרה שאנחנו שואפים אליה, אוקיי? והחלק השלישי, אני קוראת לו do it yourself, אוקיי? עכשיו כדי להצליח, לא משנה, אני חייב לעשות את זה בעצמי. לעשות את זה בעצמי אומר גם לקחת עזרה, גם להיכנס לאימון, וגם להגיד יאללה, אני השבוע הזה ברבק, אני נכנס כל כולי לתוך ההצלחה שלי, לתוך המטרה שלי, לתוך הדברים שהגדרתי שאני רוצה שיקרו, כמו למשל, דיברנו קודם, להגיע לווילה, אני מסדר לי את הלוז, אני נכנס לסדר את המיינד בהכנה מנטלית לשינוי, נכנס לכל הוובינרים, לכל השידורים שיש לי באריקס השבוע, אני בונה את זה, אני מחליט על מה אני מתביית, אם זה על המוצרים, אם זה על המודל העסקי, ואני נכנס לזה בכל הכוח. אוקיי? אז בואו נעשה ביחד את התרשים, אני משתפת אתכם מסך. מה ההבדל בין 2 ל-3? 2 ל-3 זה התכלס, זה אומר, הנה זהו, שינסתי מותניים, אני כבר לא רק בחשיבה, אני לא רק בעבודה של מיינד, אני לא רק בתיאוריה, כי בואו, כשאנחנו עושים אימון כזה, זה שיחה, זה תיאורטית, אבל יש לזה השפעה על המיינד, אוקיי? המוטיבציה שלנו יכולה לעלות רק על ידי זה שאנחנו שומעים את האדם הנכון, לא סתם אומרים לידרים נולדים באירועים, למה? כי לפעמים משפט אחד, עצם זה שהגעתי, משפט אחד יכול לגרום לי להנאה הפנימית הזאת כל פעם אחד, זה בדיוק מה שהייתי צריך לשמוע. אז תכלס זה עשייה, תכלס זה האדם שאני בוחר לקחת, אוקיי? ה-do it yourself זה אומר שאני ממשיך עם זה לבד, גם כשאין איתי אנשים, גם כשאין איזה פרומושן, כי ככה החלטתי, זה השלב שהמוטיבציה הפנימית צריכה כל הזמן להאיר את עצמה מחדש, בסדר? אני אראה לכם את התרשים, זה יראה קצת יותר ברור, אז שנייה בואו נעשה שיתוף מסך, ניכנס לוואטבורד ונתחיל לעבוד. אז ככה, אתם מוזמנים לכתוב ביחד
חדיתי, ושכל אחד ייקח את זה לעצמו, להתייחס לעצמו. כולם רואים את השיתוף, אורלי ואני, ואני רואה אתכם, רק תעננו. אתם רואים את השיתוף? ליגה. אז זה תהליך שינוי, והמוח שלנו לא אוהב שינויים. כל פעם שאנחנו מגדירים לו מטרה, ולצורך העניין, המטרה נקראת נקודה B, כל פעם שנגדיר לו מטרה, הוא יגיד לנו, רגע, חבר'ה, בוא נשאר רגע בנקודה A. למה אתם ממהרים? תראו איזה נוח, תראו איזה יפה פה, תראו איך המזג אוויר כזה נעים, המקרר נורא קרוב, מאוד מאוד כיף לנו להישאר פה. למה לצאת לדרך? עזבו אתכם, אנחנו רגילים להיות פה, אוקיי? המוח שלנו לא אוהב שינויים. מי שקרא את הספר, מי זיז את הגבינה שלי, זה יושב בדיוק על זה. אוקיי? אנחנו לא אוהבים לקום בבוקר, לנסוע, לצאת לדרך ולגלות שיש עיכוב בכביש, לא יודעת מה, הם מתקנים את הכביש. בסדר? כי המוח שלנו יודע שיש לו דרך, אנחנו אוהבים הרגלים. תשימו לב, אתם תמיד תורידו את אותה רגל כל בוקר שאתם יוצאים מהמיטה. אתם תשתו את אותו קפה, אסור לשנות לכם את הקפה של הבוקר, נכון? ואתם תמיד מצחצחים שיניים מאותו צד. אתם לא שמים לב לזה, אבל אנחנו מפתחים הרגלים קטנים. כדי ללמד את המוח שלנו לאהוב שינויים, אנחנו מתחילים בלשנות ולגלות ערנות להרגלים הקטנים, אוקיי? אם אני רגיל לשתות קפה עם שניים סוכר, אני מוריד לאחד. אם אני מצחצח שיניים מימין לשמאל, אני אתחיל משמאל. אם אני מוריד את הרגל מהמיטה, את הרגל הראשונה הזאת ימין, אני אשים לב ואני מוריד את השמאלית. אם אני הולך אם אני לומד בחוץ ואני תמיד יושב באותו כיסא, אני מתחיל להחליף כיסאות, אוקיי? ככה מרגילים את המוח לא לקבל זעזוע מהשינוי. אז נקודה A זו נקודה שכל אחד מכם נמצא בה כרגע, היא נקודה מהממת, אבל באיזשהו מקום אתם בתחושה של fed up, די, נמאס לי, לא רוצה, אני רוצה יותר, אני רוצה יותר, וזו התקופה, זו העונה הזאת של השנה, כל שנה מחדש, אחרי שפסח נגמר, נגמרים החגים, מתחיל פתאום בבת אחת האביב והקיץ, אנחנו רוצים יותר, בא לנו להתפוצץ, אוקיי? כל אחד ברמה זאת או אחרת, אבל אנחנו רוצים להתפוצץ, נמאס לנו להיות פה. ואז אנחנו מגדירים לעצמנו איזושהי מטרה, ועכשיו אנחנו צריכים לצאת לדרך, ותכף נדבר על הדרך. אבל רגע לפני זה הבטחתי לכם הכנה מנטלית לשינוי, אז כולנו עכשיו פותחים את הטלפונים שלנו, נכנסים לוויקיפדיה, בואו נעשה את זה ביחד, גם אני אכנס, שאנחנו נשב ביחד על אותה הגדרה, ובתוך ויקיפדיה אתם מקלידים על מוטיבציה פנימית. אוקיי? כנסו כולנו ביחד לוויקיפדיה. ואנחנו נכנסים בתוך ויקיפדיה, מגדירים מוטיבציה פנימית. ותכף אני אגיד לכם איזה הגדרה רלוונטית לנו, והיא וכאילו כתבו לנו אותה על הפעילות שלנו באריקס, על היותנו זכיינים מהוללים. אוקיי, אז מוטיבציה פנימית, תסתכלו רגע, אוי, קפץ לי פה. כולם איתי? כולם פתחו? רגע, אני אסגור את המסך כדי לראות עינונים. כולם פתחו? יופי. אז אני עוד לא פתחתי, אז שנייה. הנה. תסתכלו, במוטיבציה פנימית, יש לכם את ההגדרה של מוטיבציה פנימית שהיא פחות זה, אבל יש לכם אחרי זה הנאה להתמודדות עם אתגרים, אוקיי? אז איך הם מגדירים הנאה? הראשון, הדבר הראשון זה הערכת האדם את סיכוייו להצליח, אוקיי? על זה יושב הסיפור ועל זה יושב את השיחה, יונתן, ערב טוב, איך אתה מרגיש? יא, זה הפתעה. אז הדבר הראשון זה איך האדם מגדיר את הערכת סיכוייו להצליח. זוכרים שאמרתי do it yourself? הכל יושב קודם כל על היכולת שלנו ועל הערכה עצמית של איך אנחנו תופסים את עצמנו. בגלל זה אני תמיד אומרת, אריקס זה ממש בית ספר, זה מראה לחיים, כי אנחנו יכולים ללמוד פה לעשות דברים, ממש פלטפורמה לעשות פה דברים שלא העזנו בחיים בחוץ לעשות, ופה יש לנו את ההזדמנות. יא, גם ורד בה. אז זה הדבר הראשון. עכשיו תרשמו לכם את זה, כי זה ילווה אותנו, המשפט הזה, לאורך כל האימון. הדבר השני, מידת החשיבות של ההצלחה בעיניו. עכשיו בואו נפתח את המשפט הזה רגע. אם אני מגדירה לעצמי מטרה, אבל היא לא עושה לי את זה, אוקיי? היא מטרה של אנשים אחרים, אבל נשמע לי שככה זה צריך להיות. מה הסיכוי שאני אצליח להשיג אותה? עכשיו אני אגיד לכם יותר מזה. הרבה יותר מפחיד להצליח להשיג את המטרה שלנו, מאשר לא להצליח. למה? חוזרת למסך שלנו, תסתכלו.
אמרתי לכם שהמוח שלנו לא אוהב שינויים, את נקודה A אנחנו מכירים. נקודת A היא בעצם הלא הצלחה שלי, אני יודעת להיות פה. נקודה B כבר מביאה את השינוי, היא מביאה את התהליך, היא מביאה את האתגרים, היא מביאה את ההתמודדויות, שאני לא בטוחה שאני אצליח לעמוד בהם. עכשיו, ככל שהמטרה הזאת, אני יותר אהיה בתשוקה אליה, המוטיבציה יושבת על תשוקה מאוד מאוד גדולה, אוקיי? אני מאוהבת במטרה שלי. אני רואה את כל הפלוסים, אז לא משנה כמה מאמורות יהיו לי בדרך, מה שמעניין אותי זה להגיע לנקודה בי. עכשיו, אקח אתכם קצת לשפה אימונית כדי שזה יישב לכם טוב, כי אני חושבת שכשיודעים את מושגי היסוד, הדברים נשארים, הם יושבים, מבינים אותם. אנחנו לפעמים מדברים על מושגים כזה על הדרך, ב-ongoing, אבל בלי רגע להיכנס לתוך הפרטים הקטנים. מה זה מוטיבציה? מה זה motivation? מוטו זה תנועה, נכון? מוטוריקה, מוטורסייקל, תנועה. אוקיי? אנחנו in motion, אנחנו בתנועה לקראת המטרה, אנחנו לא יכולים להישאר פה תקועים, תכף נדבר על איך יוצאים מהתקיעות הזאת, אוקיי? אז מה זה נקודה A? מה זה אימון בכלל? מה זה מאמן? למה אומרים קואוצ'ר? קואוצ'ר זה אוטובוס. מה עושה אוטובוס? לוקח את האדם בנקודה בה הוא לא רוצה להיות, אוקיי? אוסף אותו בתחנה, לוקח אותו בדרך, יש רמזורים אדומים, יש... לא יודעת מה, עבודות בכביש, יש חוצה רגל, אוקיי? האוטובוס אחראי לקחת בבטחה את אותו אדם בנקודה הזאת, להעביר אותו את הדרך לאורך כל המכשולים בדרך, ולהוריד אותו בנקודה B, בתחנה שהוא רוצה להיות בה, שהוא בחר לרדת בה, אוקיי? הוא משאיר אותו שם לבד, והאוטובוס ממשיך לדרכו, וזה מה שעושה עבודת אימון. זה ה-do it yourself שדיברת עליו, אז... תכננתי לי מסלול, עליתי לאוטובוס, כן? התחלתי את הנסיעה הזה התכלס, ירדתי בנקודה מפה, אני ב-do it yourself. עכשיו, do it yourself לא שולל את העובדה שאני לוקחת עזרה, בסדר? ממש לא שולל. עד כאן שאלות לפני שאני נכנסת לתוך התוכן הגדול? אני רוצה להגיד רק משהו, שבדיוק סיימתי עכשיו סרט על לינקולן. והיה לו שם משפט מאוד יפה שהוא אמר לאחד האנשים שהמצפן, למה שהוא למד בשיעורי המיפויים שלו, המצפן לא משנה איפה אתה תהיה בעולם ובאיזה כיוון אתה תהיה, תמיד יצביע על הצפון. נכון. אבל הוא אף פעם לא לוקח בדרך את, בחשבון את הביצות או את הג'ונגלים או את הימים או את כל האתגרים האלה בעצם שיש בדרך. אז לרצות את הצפון, לרצות את הדבר שנמצא שם בסוף זה דבר נחמד. אבל צריך לדעת שיש דרך ללכת, והדרך הזאת היא הולכת דרך אתגרים, ולא בשום דרך אחרת, תמיד. היא הולכת דרך אתגרים. ובשיחה שהייתה לי עם אריאלה, לקחתי משפט מאוד מאוד יפה, והיא אמרה לי, אם זה לא היה קשה, אנשים שעושים דברים קשים, הם אנשים שלא מספיק להם תוצאות בינוניות. ופה אנחנו נמצאים במקום שכל תוצאה שנשיג, היא קשוחה לרוב בני אדם, ברמת להשיג אותה. כי אנחנו לא אנשים בינוניים, אנחנו עושים את הדבר הכי מאתגר שיש, אוקיי? ואנחנו עושים את זה ביחד, וזה היופי. עכשיו, יש משפט שאני מאוד אוהבת, ואני מזכירה אותו לעצמי כל הזמן. אני לא הולכת, אתם יודעים, להגיד משהו שאתם לא מכירים, אבל אני הולכת לחבר את זה מאוד מאוד לכל אחד למקום הפנימי בו יושבת המוטיבציה. בואו נדמיין שהמוטיבציה הפנימית שלנו היא איבר, שאנחנו ממש יכולים לדמיין ולראות אותו. בסדר? הוא איבר. אם אנחנו חושבים שאנחנו יכולים, ואם אנחנו חושבים שאנחנו לא יכולים, אנחנו צודקים. עכשיו, בני אדם בעצם קיומם רוצים להוכיח, אוקיי? אחד הדברים שהאגו שלנו מלמד אותנו לעשות, זה להוכיח לפעמים שאנחנו צודקים, שאנחנו לא יכולים. ואנחנו נלחמים בזה בכל הכוח. אבל אנחנו דופקים בסופו של דבר את מי? רק את עצמנו. בסדר? כי אין פה אחד שנמצא פה שהוא לא רוצה להצליח. עכשיו, על מה ההצלחה פה יושבת? למה כל כך מפחיד להצליח? הרי זה לא פשוט לפנות למישהו ולהציע לו להיות זכיין, נכון? אבל זה הרבה יותר מפחיד להציע למישהו להיות זכיין, ואז הוא יגיד לנו כן. בטח, מתאים לי. אני רוצה לצאת איתכם לדרך, כי אז באמת נצטרך ללוות אותו. הוא משנה לנו את החיים, הוא מזיז לנו את הגבינה, זוכרים? ואז אנחנו אומרים, רגע, איך רושמים אותו? מה צריך לעשות איתו? יכול להיות. שכל הפחד שלנו יושב, ודיברנו על זה אתמול באימון צוות, על זה שאנחנו לא יודעים את הפעולות הפשוטות, לאיך מלווים מישהו שאומר כן.
אז אני מזמינה את כולכם לעשות היום שיעורי בית, וכבר היום לדעת איך מלווים אדם מרגע אפס, שהוא אומר כן, איך רושמים אותו, מה צריך לעשות איתו, איך מקבלים אותו במחיאות כפיים בתוך כל הקבוצות, איך מרימים אותו ואיך מחברים אותו לתוך לוח הפעילויות, אוקיי? לאיזה וובינרים כדאי לו להצטרף בהתחלה? תזכרו שאנחנו מדברים פעם ראשונה עם אנשים על אריקס, הם שומעים סינית, אוקיי? אתם מכירים את השפה, הם לא. מה אנחנו אומרים להם? תקשיב, אתה שומע? מהיום אני ממליץ לך, תקשיב, אני אף על זה, בוא תדבר סינית. הוא לא מבין את זה עוד, בסדר? אז זה לוקח זמן, אבל יש כאלה שעצם זה שהם מחוברים אליכם, הם אומרים, וואלה, למדת סינית, וזה עשה לך כזה טוב, עשית טרנספורמציה, ואנחנו אומרים לו, כן, אז הם אומרים, אז בא לי גם. והיום הזה מגיע, וזה מדהים. עכשיו בואו נראה מה קורה לאורך הדרך, עם איזה אתגרים אנחנו מתמודדים, מזמינה שוב כל אחד עם עצמו, להעתיק את התרשים הנחמד הזה. אוקיי. אז אני מוחקת את זה ואנחנו מתחילים מההתחלה. אנחנו הולכים עכשיו בעצם לצאת למסע עם תת המודע שלנו, אוקיי? אני אשתדל לעשות את זה יחסית מהר, מהר כדי שאני אספיק גם לשמוע אתכם. אנחנו עוד מציירים לנו מלבן, תעשו אותו ממש בראש העמוד שלכם, כי אנחנו הולכים לעבוד עם כל הדף, עם תרשים זרימה למטה, אוקיי? לשיטה הזאת אני קוראת שיטת הפרוטוקול שפיתחתי אותה לפני המון המון שנים. מה זה פיתחתי? מגיל צעיר כדי לסדר את המוח המבולגן במחשבות שלי והפרעות קשב והסחות דעת, פשוט לימדתי את עצמי לכתוב תבניות. ואז בתוך התבניות הכנסתי תהליכים ומחשבות ודברים שאני רוצה שיקרו, ושאלתי את עצמי כל הזמן מה מפריע לי להתקדם. ובעצם בלי לדעת מגיל צעיר אני מאמנת את עצמי ברגעים שרבים שהייתי צריכה להתמודד לבד. אוקיי? מה שנקרא, המתנה שלי בחיים כנראה. אוקיי, אז הדבר הראשון שאני עושה במלבן, ממש פה למטה, בתחתית המלבן, אני רושמת מה המטרה שלי. עכשיו תעשו את המטרה כמה שיותר ספציפית ברמה של תדעו או לא תדעו אם הגעתם או לא הגעתם אליה. אוקיי? נניח, אני שואלת שאלה ותעשו את זה בשאלה. מה יאפשר לי, תתחילו כולם ביחד, מה יאפשר לי, נניח, לרשום 3 זכיינים ב-31 למאי 2021 בשעה 9 בבוקר. ב-31 למאי אני קמה בבוקר, יש לי 3 זכיינים חדשים כבר בשעה 9. אני יכולה לבדוק אם הגעתי או לא הגעתי, בסדר? פה אני שואלת מה יאפשר לי להשיג את נקודה B. אני לא מתעלמת מ-A, A הולך לקבל מלא מלא כבוד. אוקיי? לא מתעלמת מהנקודה שאני יוצאת ממנה, מאיפה שאני חווה את הפחדים, את החסמים, את הלא בא לי עכשיו, אין לי כוח לזה, לי זה לא יקרה, בואו, עזבו, לכל אחד יש את אותה, את אותו פוטנציאל בהתחלה, לכולם, לכולם, אוקיי? היום שאלו שאלה, האם בעל עסק צריך להיות ב-100% אופטימי? ואני אומרת, עדיף שהוא יהיה 99% פסימי, ככה הוא יהיה ערוך לכל הבאות, אבל אחוז פסימי הזה, אחוז אופטימי מספיק לו. אוקיי? אז מה יאפשר לי? מה יקפוץ לנו ישר? קופצים לנו, אתם יכולים לפתוח מיקרופונים ולעבוד איתי. ברגע שהגדרנו מטרה, מה קופץ לנו ישר? פחדים ולמה לא נשיג אותה? פחדים ולמה לא נשיג, למה? כי עוד פעם המוח צועק, לא להזיז לי את הגבינה, לא להזיז לי את הגבינה, לא להזיז לי את הגבינה, אני יודע איפה הגבינה שלי, אל תזיזו לי אותה. יופי, עכשיו אנחנו מתחילים לפרק. מתחת למלבן, שבו הגדרתם את השאלה שלכם, וחשוב שזאת תהיה שאלה, כי אם יש שאלה, מה יהיה לנו? תשובה. ובכל בעיה יש 50% פתרון. כשאני שואלת מה יאפשר לי לרשום 3 זכיינים ב-31 למאי, ברגע שאני מוחקת את מה יאפשר לי, נשאר לי הפתרון, לרשום 3 זכיינים במאי. עכשיו בוא נראה איך עושים את זה, אוקיי? הדבר השון שאנחנו הולכים להתעסק, זה 3 החסמים הראשונים שהולכים לעלות לכם, לראש, אוקיי? עכשיו, תהיו כנים עם עצמכם, וקחו לזה, יש לנו זמן, אז קחו לכל חסם דקה, בסדר? אחד, נניח, אין לי זמן לזה עכשיו, בסדר? אני בתקופה לחוצה, אין לי זמן לזה עכשיו. תהיו כנים עם עצמכם, ובאמת תכתבו רק אתם רואים, אתם ואלוהים. תהיו כנים עם עצמכם. אחד, אין לי זמן לזה. 2, אני לא מבין מה הולך פה, אני לא מספיק לגייס זמן ללמוד, אני חושב שצריך להיות ספץ בתוספי תזונה, ואני לא מתחבר, אני לא יודעת. את הפחדים הכי גדולים שלכם, בואו ניפטר מהם.
אוקיי? שלוש, אני לא יודע בכלל איך מטפלים בזכיין, ומה יקרה אם יהיו לי בבת אחת שלושה, מה אני עושה איתם? זה אומר שכבר אני מקים ארגון, אוקיי? אז קחו דקה, אני פה איתכם, תרשמו את זה. ואם יש מישהו שרוצה להיפטר מחסמיו כבר עכשיו, אז הוא מוזמן לשתף אותי, ואני אמשיך את כל התהליך ביחד איתו עבור כולם. אם יש מישהו שאין לו בעיה לחשוף, מזכירה לכם שזה מוקלט, ואולי זה יעלה ליוטיוב, אז אם יש מישהו שזה בסדר לו, אם לא, אני פשוט אעבוד עם הדוגמאות, הכל בסדר. יש מישהו כזה? אחלה, אז אני ממשיכה. אוקיי? מזכירה, שמתנו חסם, כל מלבן קיבל חסם משלו. אני עשיתי את זה קטן, תקחו פרי סטייל בגודל, כן? אוקיי, אבל שכל מלבן יקבל חסם שיושב על מקום אחר, מאוד מאוד ספציפי. יופי. אז עכשיו יחד איתי, נניח זה האדם שאנחנו עכשיו, זה זקן שפנה אלינו לעזרה, והוא אומר, בואו תעזרו לי לשחרר את החסמים שלי, כי אני רוצה שיהיו לי שלושה זקנים חדשים, ב-31 במאי, בשעה 9 בבוקר, וכרגע אני על אפס. יופי. אז אנחנו מתחת לכל חסם, הולכים לעשות עבודה פנימית, ולהגדיל את המוטיבציה, ולהתחיל לשחרר. אתם יודעים מה אנחנו משחררים עכשיו? אתם זוכרים שפעם היה לניאגרה, על הידית של הניאגרה, הידית של המיכל, מיכל מלא חצי מיכל, נכון? יכולנו לבחור כמה מים לשטוף. עכשיו, אני לא אשתמש במילים גסות, אבל הבנתם מה אנחנו צריכים לשטוף עכשיו, נכון? כדי שנקבל מים נקיים, כדי שתמשיך להיות זרימה, נקייה, בריאה, תאורה, אנחנו צריכים להוריד את כל השיט והסלה שילך לביוב ויפנה לנו מקום להיות אנחנו. כדי להקשיב לכל הפנימי שלנו, לכל ההצלחה, למוטיבציה, תזכרו, בואו נתייחס רגע למוטיבציה כאילו היא איבר שמדבר איתנו. כל שאומר לנו, אבל אני רוצה להיות שם, אני לא רוצה פה. בנקודה A כבר לא כיף לי, היא קטנה עליי, אני יודע שאני יכול יותר, אני פשוט יודע את זה. אז אנחנו עכשיו מתעסקים עם הבחור או הבחורה, הזקנים המדהימים האלה, והם אומרים לנו, אבל אין לי זמן. אנחנו לא נותנים להם פתרון, לא, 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 לא. אנחנו מוציאים את הפתרון מתוך הקול הפנימי, אוקיי? אנחנו הולכים כרגע ביחד למצוא לכל בעיה 4 פתרונות שונים, אוקיי? לקודם כל, למי שאומר אין לי זמן, אני מורידה את המילה אין, אוקיי? מורידה את המילה אין. ואז במקום המילה אין, אני אומרת לו, תכתוב, יש לי זמן, סימן שאלה. עושה, מי שמכיר את התהליכי העבודה של ביירון קיטי, גרסה מקוצרת, אוקיי? יש לי זמן, אוקיי? ואז אני מתחילה לפתוח, ואז אני שואלת אותו, כמה זמן אתה חושב שצריך? מה עושים בתוך הזמן הזה? למה צריך את הזמן? אנחנו מתחילים לקחת את המילה זמן ששימשה כתירוץ ומפרקים אותה. זוכרים שאמרתי לכם? כשמבינים את מושגי היסוד, עבודת העומק יכולה לקרות מאוד מהר, פעם אחת ולתמיד, ואפשר פשוט להיפטר מדברים. לנצח הם לא יהיו קיימים יותר כחסמים. הם יקבלו צורות אחרות, אבל נדע איך לעבוד איתם, כי כל פעם נוכל לעשות את התרשים הזה מחדש. הוא מוטמע בכם כרגע, אוקיי? ואז אני אומרת, אוקיי, אני שואלת את עצמי, יש לי זמן? ואני אומרת, כן, יש לי שעה ביום לקרוא. זה מה שיש לי בשבוע הקרוב. שעה ביום לקרוא. אני אומרת, מהמם. אם כבר אנחנו נמצאים בטלפון, בממוצע בין 4-6 שעות ביום, כמו שהזמנתי אתכם לקרוא את ויקיפדיה, תוודאו שכל יום במשך שעה אתם קוראים מושגים שקשורים למוטיבציה, שקשורים להצלחה, תמלאו את המיינד שלכם. יש עכשיו אימון של אילנית, או של יונתן, או של אורלי, או של אוזי, לא יודעת מי שעולה בת אל, אתם עולים. למה? כי כשאתם עולים להקשבה, או כשאתם קוראים, אתם נמצאים בריכוז של אחד על אחד, אתם בפלואו. זה הקול היחיד שאתם שומעים. ותלמדו את עצמכם להתרכז, זה מיינדפולנס שמכניס לכם מידע חדש. זה כאילו המיינד עושה לכם עכשיו, הנה ציפור. תסתכלי, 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 אופה, מכניסים את הכפית, אנחנו מאכילים אותך בטוב. אז יש לך זמן? את מבינה, זה בסך הכל שעה. שעה יש לך, זה בא ממך או בא ממך, הפתרון בא מהזכיין,
הוא פתאום מתחיל להרגיש שבאמת הורדנו לו לפחות חצי מיכל, והוא מתחיל להישתף בוואלה אלי. בסדר? שתפנו את החסם, הוא פתאום רואה את האיבר הזה שנקרא מוטיבציה פנימית. הדבר השני שאנחנו עושים, אנחנו אומרים לו, אוקיי, מה עוד אתה יכול לעשות? אוקיי? תשאל את עצמך שוב, יש לי זמן? ואז הוא אומר, כן, יש לי זמן. יש לי 10 דקות ביום לדבר עם, עם האפליין שלי. אוקיי? להתייעץ איתו. אני רוצה לדבר איתו שירוץ איתי לדרגה. אוקיי? אני רוצה להקדיש לזה 10 דקות ביום. אני אומרת, מעולה, מתי אתה מדבר עם האפליין שלך? מתי אתם בונים את הלוז הזה? אז הוא קובע, אני מדבר עם האפליין שלי מחר בבוקר בשעה 10. היא אומרת, מדהים, יופי, אפשר להתקדם? מה קורה למוטיבציה הפנימית שלו עכשיו? וואו, עלתה, בסדר? אני תמיד אומרת, כל אחד יכול להיות הדי-ג'יי של עצמו, אבל די-ג'יי צריך סינכרון, נכון יניב? אתם יודעים למה די-ג'יי יש לו באוזניות, שהוא מנגן, יש לו אוזנייה על אוזן אחת, ואוזן אחת חשופה, כי פה הוא שומע את השיר שהוא הולך לשים, אוקיי? ופה הוא שומע את הרמקול שהקהל שומע, ויש פער, לוקח זמן, יש הפרש, אוקיי? כשאנחנו חיים, חיים לא מסונכרנים, יש לנו רעש בראש. כשאנחנו רוצים נקודה B, ואנחנו נמצאים בנקודה A, יש לנו בלגן, זה כאילו אנחנו שומעים כמה סוגים של שירים, כמה סוגים של ביטים, זה עושה לנו בלגן בראש, ואז מספיק שבן אדם אחד מציע לנו, יאללה, את באה לקפה מניסיון, לא, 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 מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום, אני לא פנויה, אין לי זמן, אין לי זמן, אני חושבת חצי שנה שאני באריקס רק אמרתי כמה אין לי זמן, אוקיי? כאן אנחנו מגיעים למצב שיש לנו פה 4 פתרונות שהגיעו מכם, מתוך האיבר המדהים הזה, שנקרא מוטיבציה פנימית, שהוא רק שלכם, מתאים רק לכם, לרגע זה, לאמונה שלכם, ליכולת להצליח ולרצון שלכם להצליח, כאן, בסדר? 4 פתרונות. אותו דבר אנחנו עושים עם החסם השני, אוקיי? לחסם השני לצורך העניין קראנו, איך קראנו לו? אני לא זוכרת, בוא נמציא. אני לא יודע מה עושים עם זכיין שאומר, עם בן אדם שאומר כן, אני בכלל לא מכיר את התהליך שאחרי זה, אוקיי? לא יודע לטפל בזכיין, אמר. לא יודע לטפל בזכיין. הוא אומר לי, כן, מה קורה עכשיו? בסדר? אני יכולה להגיד לכם, רמת האדרנלין, האדרנלין שמישהו אומר כן, עולה מ-0 ל-300 באותו רגע. כשמישהו אומר לכם כן, זה מ-0 ל-300 ברמת האדרנלין. זה מרגש בטירוף. אבל אז מה עושים? אוקיי? יופי. אז קודם כל, לא לכולם זה רלוונטי, כן? למי שכן רלוונטי, בואו נתחיל למצוא פתרונות. אחד, התהליך הזה קיים, אנחנו יכולים למצוא אותו ביוטיוב, בתוך זומים שעלו, לבקר, קש עזרה מאנשים, בסדר? אני ממלא פה את כל הריבועים, וכל ריבוע צריך שיהיה בו יום ושעה, אוקיי? אני אומרת, אוקיי, אחלה, אני רוצה לדעת את זה היום, היום ב8:00 בערב, 9:00 בערב, אחרי השכבות, אני יושבת ולומדת ביוטיוב, איך רושמים זכיין חדש, אוקיי? אמא בזום. הדבר השני שאני עושה, הפתרון השני שאני מציעה לעצמי, אני אומרת, אוקיי, אולי, אני צריכה ללמוד ממישהו, קשה לי ללמוד לבד, אין לי את זה. אוקיי? אז אני אומרת, אני פונה היום ל3 אנשים בשעה 7:00 בערב, מי יכול לעזור לי? פעם אחת ללמוד את התהליך. אני אקליט את זה בזום, עשיתי את זה אתמול עם זכיינית, הקלטנו את זה פעם אחת בזום, תוך כדי רישום אמיתי, וזהו, זה שמור לה לנצח. נתתי לה לעשות את הכל, ואני הדרכתי, וזהו, זה שמור לה. עכשיו היא יודעת מה עושים. החלק השלישי, מה אמרנו אורלי? מה הדוגמה שנתתי? השלישי אני לא זוכרת. אז בואי נמציא. לא, לא נתנו, הגעת ל2, עצרתי. ב2 עצרתי? טוב, אז תנו לי משהו שלישי, תזרקו, תזרקו, זה לא אומר שזה אתם. זכיין דמיוני שלא נמצא פה. אולי אני לא יודעת איך לגשת. יש, אני יכולה. לא יודעת להסביר על המוצרים. לא יודעת להסביר על המוצרים. מה עוד? עוד מישהי אמרה? אני יכולה גם אם בא, לי לפעמים קשה שכבר יש זכיין, ואני מרגישה שהוא לא מצליח, שאני כאילו לא יודעת מספיק, אני להניע אותו לעבר ההצלחה, כאילו לעבר... אוקיי, מהמם, אז אני רושמת פה, אני, יש לי כבר זכיין, אני לא יודעת להניע, ויש מצב שזה גורם לי,
אוקיי, אני חושבת שאני לא יודעת להניע. זה שאת חושבת לא אומר שאת לא יודעת. אני חושבת שאני לא יודעת להניע, וזה גורם לי לעצור פה. אני אומרת, אוקיי, אני לא מגדילה את הארגון שלי, כי אני אפס לא סגורה על איך עושים את זה בהמשך, וגם מה יקרה אם יהיו הרבה, אוקיי? אז בואו... אני חייבת לעבור לפגישה אחרת. טוב, מאמי, בהצלחה, תבלו. תבלו. אם, עכשיו, זה בדיוק מה שאת צריכה לעשות, כאילו כרגע אמרת פתרון. הפתרון הוא לעבוד עם קבוצה, אבל נדבר על זה. אוקיי? אז אחד, קודם כל, כמו שאתם רואים, הרבה יותר כיף לעבור תהליכים ביחד. נכון שזה כיף לעשות יחס אישי, נכון שזה כיף לעבוד אחד על אחד, אבל כשאנחנו עובדים ביחד, אנחנו מגילים שכולנו, אחד עם אותם פחדים, הפחדים שלנו מאוד משותפים, כולנו פה כבר מדברים סינית, נכון? יופי. עכשיו, כשאנחנו מציעים למישהו אחר לבוא והוא לא יודע סינית, אוקיי? אנחנו יודעים שבתוך הסינית שלנו יש גם דברים מפחידים, מפחידים אותנו. ועד שלא נפתור את זה, זה התדר שעובר לאנשים שאנחנו מציעים להם. ואז שלנו יש ספק, הדבר הראשון שעובר זה ספק. בסדר? ולא משנה כמה נחייך וכמה נראה מין, נקרא אילוזיה של אנחנו ממש ממש מאמינים. אוקיי? יופי. אז איך מטפלים בזקן חדש כדי ליצור לו את הענה? אחד, לחבר אותו לסיסטם, ללמד אותו, יש לנו לוח פעילויות, אבל ממש לוודא כל שבוע שהוא יודע מה הולך להיות. שתיים, לעשות עבודה בקבוצות. אוקיי? שלוש, לוודא שנכנסים איתם לאיזשהו תהליך, כל אחד עושה מה שנכון לו, והכל צריך להיות בזמן, בתאריך ובשעה שנוחים לכם. שנייה, אני אסגור פה את הדלת, כל החבורה חזרה מהגן של שונים, רגע. יופי, מי מרגיש קצת יותר טוב? בואו רגע נסגור, תעשו לי לבבות. מי מרגיש טיפה יותר טוב, טיפה יותר אופטימי, תעשו לי לבבות רגע. יופי, יואב, תודה, אורלי, יונתן, מדהים, נתנאל, מגניב, יניב, די-ג'י יניב, ארז, יא ארז, אתם שניכם ביחד, ארז ואבי, כי אני רואה ארז בחצי זקן של אבי. יא, תודה לכם. כן, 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 רואה אותו ביחד. איזה כיף. ארז, אתם לא בדרך אליי, אבי? מחר. אתם בדרך ל... מחר. מחר בעולש. מחר בעולש. איזה כיף. מהמם. יופי. אז היו מספיק לבבות. אני מקווה שהשאר ילבבו בחלק השני של התוכנית. בואו נמשיך. אוקיי. אז הנה, הווייטבורד שלנו. אנחנו ממשיכים בתהליך. הדין בר, תודה על הלב. כפר עלייך. יופי. עכשיו, לי נגמר המסך, אבל אתם ממשיכים ממש למטה. אוקיי? אם אתם חושבים שלנו זה מספיק התהליך הזה, אתם טועים. יופי. עכשיו, מתוך הארבעה עקרונות, אנחנו אומרים להם, תקשיב, תקשיב טוב עכשיו. אתה לא הולך לעשות את כל הארבעה האלה. אתה הולך לעשות אחד, שאתה הכי בשל, הכי נוח לך, הכי מהמם לך, לעשות ראשון. ואז הוא כותב את זה. אוקיי? נניח לצורך העניין, הוא אומר לי, יש לי שעה ביום לקרוא, אני אומרת, אוקיי, מגניב, פה זה השעה ביום קריאה. אוקיי? עכשיו בוא תבחר מכל הארבעה את הפתרון מספר 2. לא את כולם. את זה שאתה הכי בשל, הכי בא לך עליו, אתה יכול להתחיל איתו עכשיו, אתמול. הכי קל לך, הכי נוח לך להיות בו. אוקיי? בסדר? אמרנו 2 זה מה? לא יודע איך לרשום זקיין חדש, ואז הוא אומר, בא לי לדבר עם האפליין שלי 10 דקות ביום. מגניב. יאללה, רשמנו 10 דקות ביום. אחלה. ואז אני אומרת לו, מגניב, אבל יש לנו גם עוד חסמצ'יק פה לטפל, בוא תמצא לי פה גם מתוך הארבעה, זה אחד, בוא נכניס אותו. ואז הוא אומר, אני לא יודע, יש לי כבר קבוצה, אני לא יודע איך להניע אותם, זה גורם לי לפחד שיבואו עוד. אני אומרת לו, אוקיי, מתוך כל הדבר הזה, עם מה אתה יכול להתחיל? ואז הוא אומר, את יודעת מה, אני אדבר עם עדנה, ואני אבדה שאני יודע את כל הלוז לשבוע, ואני אבדוק אחד-אחד שהוא יודע מה הלוז. אז אני רושמת, עדנה, מתי אתה מדבר עם עדנה? היום ב7:30 שהיא תחזור מהים. מגניב, יופי. זה יהיה לך לוז? יהיה לך לוז. יהיה לך מה לספר לחברים? יהיה לך מה לספר לחברים.
כמה אתה רוצה את זה מאחד עד עשר? עשר, וואי, זה הכי קל לי לעשות את זה. אש. זה לא נגמר פה. שלא תחשבו שזה נגמר פה, כי זה ממש לא נגמר פה, כי מתוך כל השלושה פתרונות האלה, אני אומרת לו, אוקיי. ביקשת מוטיבציה פנימית. ביקשת להתחיל, ביקשת להצליח, בחרת מטרה, שאלת, מה יאפשר? אוקיי? ב-31 למאי, בשעה 9 בבוקר, שלושה זקנים חדשים. מתוך כל שלושת הפתרונות, אתה בוחר עכשיו אחד שאתה מתחייב עליו, הוא מקבל יום, הוא מקבל שעה. אוקיי? והוא קורא עכשיו. ואז הוא מסתכל על כל השלושה האלה, ואז הוא אומר לי, יודעת מה? בא לי לתת לעצמי את המתנה הזאת, אני רוצה עכשיו שבוע, כל יום שעה לקרוא, בא לי להיות ספץ. כל יום אני רוצה שעה לקרוא אריקס. אמרנו קודם, לא מכיר את המוצרים, כל יום שעה אני מקדיש למוצר אחר. מתביית על חמישה, לא יותר מזה. אלה שהכי מדברים אליי, אלה שהכי התחברתי עליהם, יש לי ניסיון, למשפחה שלי יש לי ניסיון. אני רואה אנשים שאני מאמין להם שמצליחים, אני מכיר אנשים שאין, אני חייב לעזור להם עם זה, ומתיישב על הדבר הזה. ואז מה כתוב לנו למטה? נניח שזה הלמטה, אני עושה את זה פה בצד, אוקיי? הוא הלך על קריאה, שעה ביום, בסדר? מזכירה לכם, זה בן אדם שהתחיל באין לי זמן, בפאניקה מוחלטת, אוקיי? ואז אנחנו שאלנו פה מה יאפשר לי, נכון? והנה התשובה. זה הצעד הראשון שיאפשר לך ב-31 במאי, אוקיי? זה הצעד הראשון שיאפשר לך ב-31 במאי, בשעה 9 בבוקר להיות עם שלושה זקנים. עכשיו, למה אני אומרת את זה? תראו, מי שמכיר את התיאוריה של דוקטור אהרון בק, לדוקטור אהרון בק יש תיאוריה שמדברת על כך שיש לבני האדם עיוותי תפיסה, עיוותי תפיסה של המציאות, עיוותי חשיבה. מזמינה אתכם לקרוא את זה, זה מאוד מאוד מעניין, אוקיי? עכשיו הוא אומר, התיאוריה הזאת בגדול היא נוצרה על באמת אנשים עם מחלות פסיכיאטריות, אבל אז הוא הבין שגם לאנשים נורמטיביים, בסדר? יש את העיוותי תפיסה האלה, בגלל איך שגדלנו, בגלל האמונות המקבילות, בגלל דברים שאימצנו, הזיכרונות שלנו בילדות, מי שפה גם זיכרונות מגלגולים קודמים, בסדר? יש לנו הרבה עיוותי חשיבה. אחד מהעיוותי חשיבה שמפריעים לנו לראות את המציאות כמו שהיא, כאילו שמנו, לא יודעת מה, ידיים על העיניים, מתחשק לנו משהו ואנחנו סותמים את הדרך אליו, נקרא הכל או כלום. או שאני הולך על הכל, או שאני לא עושה שום דבר, אוקיי? נניח, אני רוצה לרדת במשקל, זה 30 קילו. אני רוצה להפסיק לעשן, זה זהו, בבת אחת צריך לגמור עם זה. לא, יש תהליכים, אוקיי? יש דברים שתוצאה שלהם לוקחת זמן. הדרך מאתגרת, אוקיי? עכשיו תראו, אחד הפתרונות שאריקס מציעה בתוך המוצרים שלה, זה שהדרך תהיה יותר נעימה, אוקיי? נניח תהליך של סלנדרייז, או התהליך המדהים פה של המאה הימים שאתם מציעים. יש פה דרך להקל על התהליכים כדי להגיע לתוצאה הרבה יותר מהר, והדבר הכי יפה, והוא לא מובן מאליו, זה שעושים את התהליכי שינוי האלה ביחד. ביחד זה כוח, אוקיי? גם אם אני פתאום החלטתי לקחת וינלי, אבל יש זכיין שמלווה אותי לאורך הדרך כלקוחה, ובודק אם אני מרגישה טוב, אוקיי, אם מרגישה איזושהי הקלה, אם אני צריכה משהו, אם אני צריכה עזרה להזמנה הבאה, זה עושה לנו משהו, אוקיי? אנחנו ישראלים, אנחנו לא אוהבים להיות לבד, אוהבים קצת, אבל זו לא המהות שלנו. מה שנקרא, הקורונה בודדה אותנו בחיים האמיתיים, הלכנו, התאחדנו בווירטואלי. דם, אקח אתכם לעולם קהילות הפייסבוק, אתם יודעים שבארץ כמות קהילות הפייסבוק גדלה פי שתיים בשנה האחרונה? אנחנו מעצמה, אנחנו מקום ראשון בעולם בקהילות פייסבוק פר אוכלוסייה בעולם. זה נתון מטורף. זה נתון מטורף. אנחנו אוהבים לעשות את זה ביחד. לא משנה כמה סנובים ואנטי סוציאליים, ולא משנה אם זה בזום או בפיזי. אנחנו אוהבים להצליח ביחד. אנחנו גם אוהבים להיכשל ביחד. אוקיי? אז, אחרי שמצאנו את הפתרון של האדם, והוא מוכן לדרך, מה עושים עם כל שאר הפתרונות שיש לנו? אמרנו שאנחנו רוצים להגיע לתוצאה של שלושה זקנים ב-31 למאי, נכון?
כרגע הכרנו את גברת אסטרטגיה. ראיתם אסטרטגיה מול העיניים. עכשיו, בתוך הריבועים הקטנים, הכרנו את גברת טקטיקה. טקטיקה אומרת איזה פעולות, איזה אקשן אייטמס, עכשיו אני הולכת לשבץ לי בלוז עד ה-30 עד במאי, על מנת להגיע למטרה שלי. עכשיו, יש שיחה אחת שהיא הכי חשובה שלא נעשתה פה עד רגע זה, ועכשיו אנחנו נעשה אותה, אוקיי? אתם זוכרים את ההגדרה ששלחתי אתכם לחפש בהתחלה? מי יכול לקרוא לי את ההגדרה? לקרוא לנו, לכולם. את ההגדרה של מוטיבציה פנימית, חילקנו אותה לשתיים. מי רשם? לא רשמתם אף אחד? טוב, אז אני אגיד לכם. אחד זה היה היכולת שלי, האמונה ביכולת שלי להצליח להשיג את המטרה. אוקיי? והחלק השני זה להבין למה אני רוצה להשיג את המטרה הזאת, אוקיי? כי כולנו יודעים שלעשן זה לא בריא, נכון? כולנו יודעים שעודף משקל זה לא בריא בשלב מסוים. כולנו יודעים שאם אנחנו נצליח לבנות פה ארגון שבשביל זה באנו, אנחנו נהיה אנשים מאוד מאוד שמחים. אבל זה נתון, זה תוצאה פיזית, זה כמו להגיד, יש לי 200 שקל. אוקיי? איך הבן שלי אומר, אמא, מה את כל הזמן אומרת צריך כסף, צריך כסף, כסף זה בסך הכל נייר, בואי אני אביא לך, יש לי מלא ניירות, אוקיי? והוא לימד אותי משהו מאוד מאוד חכם, כי הוא אמר לי, אמא, בעיניי, הנייר הזה חסר ערך, את עושה לו, את עושה לנו משהו מאוד מאוד ערכי, אז זכיין זה בן אדם, אבל עבורנו זה יושב על ערך, עכשיו על איזה ערך זה יושב? אוקיי? איך אני תופס את עצמי? לגמרי. על איזה ערך זה יושב? תודה, גל. אז על איזה ערך זה יושב? יש חמישה ערכים. חמישה, תזכרו. חמישה ערכים שמנהלים את חיינו בכל דבר שאנחנו עושים. אוקיי? נכון, יש הרבה, לקחתי את כולם וסיברתי אותם בקבוצות של חמש. מידת החשיבות של ההצלחה בעיניי, בדיוק, זה למה אני רוצה את זה, גם איך מוגדרת הצלחה ברמה הערכית. אוקיי? למה אני צריכה לתחזק מוטיבציה פנימית? בשביל לרוץ, בשביל מלא דברים. מה זה עושה לי לרוץ? למה הייתי צריכה מוטיבציה פנימית בגיל 41 להחליט שאני רוצה להיות די-ג'יי של מוזיקה אלקטרונית? זה חלום שלי מגיל 9. מה קרה בגיל 41 שפוצץ אותי כאילו די, לא יכולה להחזיק את החלום הזה בגוף יותר? אוקיי, וזה חתיכת השקעה. הנה, יניב פה יודע, זה חתיכת השקעה. השקעתי את כל כולי בדבר הזה עד שהסקתי אותו. אוקיי? ועשיתי את זה בדרך מאוד מעניינת, אבל זה מה שנקרא לזום אחר. אוקיי. אז חמישה ערכים. אני קוראת לזה בראשי תיבות כדי לזכור. מי שהייתה ותודה, הייתם מדהימות אתמול בהרצאה, בכנס שהיו 440 משתתפות בכנס בהרצאה שלי, והייתה את הקבוצה על חשש, ואני כל הזמן רואה בתודה עמית, ואני רואה בצ'אט, אני רק רואה את השמות, אני לא רואה כלום, כן? רק את המצגת וקופצים השמות, אני לא רואה מה כתוב בצ'אט, אני רק רואה שהוא מתפוצץ, אבל אני רואה שמות שלכן שאני מכירה, והרגשתי כמו שחקן כדורגל שהגיע עם הקבוצת אוהדים שלו. הרמתם דגלים, אינבל, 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 וזה היה כל כך מרגש, אני לא יכולה להסביר, זו הסיבה שגם התבלבלתי מדי פעם, ראיתי שמות פתאום, לא משנה. אז על חשש, ראשי תיבות על חשש. האות הראשונה, טננם, סטגדיש, אהבה, אוקיי? האם אני אוהבת את מה שאני עושה? האם אני אוהבת האנשים שאני נמצאת איתם? מה יש פה שאני אוהבת? איזה טרנספורמציה אני רוצה לעבור בתוך המקום הזה שאני נמצאת בו? עכשיו, זה לכל דבר בחיים, כן? אריק זה מילה, תחליפו את זה בכל דבר אחר. ריצה, רוצה להיות די-ג'יי, להפסיק כל דבר אחר, לדבר, עושים הכל, מה שאתם רוצים, אוקיי? כמה אני אוהבת, מאוהבת במטרה שלי, אוקיי? עכשיו, לא כולם צריכים את המאוהבות הזאת, לכל אחד יש איבר אחר שמוגדר כמוטיבציה פנימית. אני רק רוצה שתצאו מפה עם ההבנה שאתם יכולים להגדיל את המוטיבציה הפנימית או להוריד אותה לפי הרצון שלכם, למרות מה שקורה בחוץ, אוקיי? יופי. אז הדבר הראשון הוא אהבה. אני אוהב את זה, אני לא אוהב את זה. אני הצעתי לבן אדם להצטרף לאריקס, אבל אני מה זה לא אוהב את המחשבה שהוא יגיד כן. לא באמת בא לי לעבוד איתו, אוקיי?
לא באמת בא לי להשקיע, זה לא יקרה, זה לא יקרה, אז אין לכם מה להתאכזב, בסדר? אם הוא אומר לא, אין לכם מה להתאכזב, אבל אם אתם אוהבים אדם, ואם אתם מבינים שבא לכם, שהוא יהיה בחיים שלכם, אז כן, אז תשקיעו בזה, בדרך שלו, כן? לא להלחיץ, כי איפה שאנחנו לוחצים, מה אנחנו מקבלים? אל תגידו לי התנגדות, כי אני אפתח פה עוד שיחה, אוקיי? דיברנו סינית, הוא מבין עברית, הוא לא מבין מה אנחנו רוצים ממנו ועל מה הלחץ. דיברנו על עצמנו, לא התייחסנו אליו, לא הקשבנו לו בכלל, אוקיי? שאנחנו מפעילים כוח על אדם לבוא, אנחנו עסוקים בעצמנו, לא הקשבנו לו, הוא לא יבוא, אוקיי? זה כמו שאני אגיד למישהו, יו, אני חייבת שתבוא, אני חייבת שתבוא, אני חייבת שתבוא, תעזרי לי, תצילי אותי, אז היא תבוא כדי לרצות אותי, אבל לא באמת כי היא בחרה, אוקיי? כמו שעשיתי לחברה שלי היום שתבוא לשבור על הילדים, לא סתם, היא נשמה. בכל מקרה, החלק השני, אז אמרנו אהבה, למידה. מי פה אוהב ללמוד? תשימו לי לב. מי פה אוהב ללמוד? מי פה אוהב ללמוד דברים חדשים? מי פה אוהב ללמוד התפתחות? מי פה אוהב לדעת ביום אחד שהוא יודע על כל המוצרים, הוא נהיה ארטורו? מי? יופי. יש פה למידה? חישבתם פעם כמה עולים הקורסים שאתם לומדים פה? אתם מבינים שאתם כאילו אתם מבינים את זה? חישבתם פעם? עכשיו, אם אתם מכירים אנשים שמוציאים און עתק, והאחרונה שדיברתי איתה אמרה לי שהיא מוציאה מעל עשרות אלפי שקלים, בדיוק. זה הסכומים שהיא אמרה לי שהיא מוציאה בחודש. הלימודים, אוקיי? מה אני מבינה? היא אוהבת ללמוד. איפה יהיה לה הכי כיף להיות בתקציב הכי נמוך שיכולה, שאני גם יכולה להשאיר לה את כל הכסף שהיא מוציאה בבית? היא לא צריכה לעבוד רק מזה שהיא תצטרף, אוקיי? יש פה למידה, אנחנו לומדים על הדבר, על היצור הכי מדהים בעולם, על עצמנו, אוקיי? אנחנו לומדים על עצמנו, אנחנו לומדים ללמד את הילדים שלנו להצליח, לסביבה שלנו להצליח, אנחנו לומדים שאנחנו יכולים להחליף את הסביבה, את האנשים שמורידים אותנו, שמבקרים אותנו כל הזמן, באנשים אחרים, אוקיי? כל הזמן. יש פה למידה מטורפת, וזה אחד הערכים המובילים את הבחירות שלנו בחיים. רויטלי, איזה כיף שבאת. אני עוברת לדבר הבא. פעם קראתי זה, כשלימדתי במכללת אשקלון, שעברתי שם הכשרות מאמנים, אז קראתי לזה על חשיש, אבל זה לא עבר טוב בכללה, אז עברתי לעל חשש, הורדתי את היו, צמצמתי עוד ערך. אז אנחנו בחטא. חטא זה חופש. אהבת נתנאל? חטא זה חופש, אוקיי? כמעט כל האנשים שאני מכירה ונמצאים פה על המסך לצערי, ומקווה שזה ישתנה מהר, לא הכרתי את כולכם, אנחנו אנשים שבנויים מאלמנט מאוד מאוד גבוה ביחס לשאר האוכלוסייה של מדינת ישראל, עם רצון מאוד גבוה לחופש. אם זה חופש כלכלי, אם זה חופש לבחור את הלוז, אם זה חופש לבחור את האנשים שמסתובבים סביבנו, את החופש לבחור איזה מידע ייכנס לנו לתוך אנחנו, אוקיי? אנחנו אנשים עם ערך חופש מאוד מאוד גבוה ומשמעותי. אז אם ערך החופש מנהל אתכם, אם ערך החופש מנהל את האנשים שאתם פוגשים ואתם אומרים, וואלה, אתה חייב להיות איתי, לא ממקום של אני חייב אותך כי אני רוצה את העמלת צירוף, ממש לא משם. אתה חייב אותי, כי איך שאני שומע אותך מדבר, אני יודע שאתה ואני ביחד, אנחנו הולכים להגיע לחופש שאנחנו רוצים מאוד מאוד. ותגידו לי אחד פה שלא עכשיו רוצה להרוז מזוודה ולטוס לאנשהו, שזה לא ברשימה של הדברים שהוא חייב לעשות, אוקיי? אנחנו ככה, חנוקים, כולם, כל אחד בשנה הזאת. יופי, אז חופש. הדבר הבא שאנחנו הולכים לדבר עליו זה שליטה, אוקיי? שזה ערך מוביל. בואו, מי פה לא ברמה מאוד מאוד גבוהה, פרי קונטרול על החיים שלו, חייב להיות בשליטה על נתונים, חייב ודאות, חייב ביטחון, אוקיי? מי פה לא נלחץ שפתאום אומרים, תקשיבו, סוף שבוע הולך להיות סופר פריידי, ואתם מסתכלים על היומן, ואתם אומרים, אבל עכשיו יום שני, זה ביום רביעי, מה אני עושה עכשיו? חבר'ה, תקשיבו טוב, מצליחנים בעולם האלה, או בעולם הזה, ואנשים שהצליחו את הקורונה, אני לא מדברת על אנשים עם בעיות רפואיות חלילה, מדברת על אנשים בעלי עסקים שהצליחו בגדול בתקופה של הקורונה, זה אנשים שמגיבים מהר לשינויים. יש לכם את החופש באופן כללי
לשמור על לוז קצת מעובר. אתם מספיק זמן באריקס לדעת שאם הולך לי, אם הרבה זמן לא היה פרומושן, זה הולך להיות קרוב. אוקיי? זה קרוב. אתם יודעים שפעם בחודש, בסוף כל חודש, ב-28 לחודש, יש לנו אירוע של אריקס אירופה. אוקיי? וחשוב להיות שם, כי כל מי שעלה דרגה בחודש האחרון, הולכים להכריז עליו מול כולם. וזה אירוע שמפוצץ מסך. ואנשים שמכירים אתכם ורואים אתכם, רואים את הפעילות שלכם, תקשיבו, יש לכם פה הזדמנות לקבל במות במקומות אחרים גם, לפתח נטוורקינג מטורף, קשרים עסקיים, אוקיי? אני לא יכולה לתאר לכם מה קרה לי בחיים הפרטיים ובחיים העסקיים, מה שאני פה באמת, באמת, אוקיי? יופי, אז יש לנו שליטה, שליטה בידע, ככל שתהיה לכם יותר שליטה בידע, אמרתי לכם, תדעו איך רושמים זכיין, יהיה לכם זכיין, אני חותמת לכם. זה יותר מפחיד שיגידו לנו כן. שליטה בהבנה של מי האנשים שנמצאים איתי, מי השותפים שלי, אוקיי? אם יש פה אנשים שנמצאים בארגון גדול, אתם יודעים עכשיו, אם מישהו שואל אתכם, תגידי, איך ירדת ככה במשקל? אתם יודעים למי לפנות? מי יכול לתת לכם מענה? איפה אתם רושמים שאלה? צרו לכם שליטה ובהירות לאיפה מאגרי הידע שלכם נמצאים, כמה שיותר, אוקיי? והערך האחרון, וזה הערך הכי חשוב, זה בתור מנהלת קהילות, מעל 250 קהילות בארבע וחצי שנים האחרונות, הערך שמוביל אותנו בני אדם ובארץ בפרט, ותכף אני אמליץ לכם על ספר שקשה להשיג אותו, אבל אתם חייבים להשיג אותו. חייבים ברמת החייבים, סתם, מה שאתה רוצה. הערך האחרון הוא ערך השייכות, אוקיי? זה השין האחרון שלנו, אבל זה השין הקובע. ככל שנרגיש יותר שייכים, אוקיי? אנחנו נצליח יותר, אוקיי? ולכן, אם כולנו פה מדברים סינית, אנחנו נרגיש יותר שייכים שנבין סיני, תודה נתנאל, אנחנו נרגיש יותר שייכים שנבין סיני. בסדר? אז אנחנו מעכשיו הולכים ליצור לנו סביבה, בתוך אריקס, בתוך הדבר הזה שנקרא אריקס, מכירים אנשים שהם לאו דווקא מתוך הארגון שלנו, ומתחילים ליצור איזשהו בונדינג כדי להרגיש יותר שייכים, ואני יכולה להגיד לכם שהדבר הכי מדהים שקרה לי, בווילה אחרי 8 חודשים פה בזום, באמת, ברמת הדבר הראשון שהגעתי לשם, זה היו לי דמעות, זה שהרגשתי שייכת, אוקיי? עכשיו, אחרי שנה שאני סגורה בבית, לא רק אני, גם אתם, אוקיי? ושנתיים מאוד קשוחות, אולי הכי קשוחות שהיו לי בחיים. הרגשתי שייכת, ואני לא בן אדם שמרשה לעצמו לבלות. הרגשתי פשוט שייכת, וזה ריגש אותי, ואהבתי על זה שבוע, כשחזרתי הביתה, אמא שלי חיכתה לי פה, ואהזתי לבקש כאילו שתשמור לי על הילדים, והיא אמרה לי, היא מסתכלת עליי, היא אומרת לי, אני לא יודעת איפה היית ומה עשית, אבל תסעי איתם לפחות פעם בחודש. כזה. אומרת לי, מה עשית פנים? ואני חושבת שמאז הווילה אני פשוט ככה. אוקיי? ערך שייכות. תסתכלו מה קרה לאנשים בתקופת הקורונה. איבדנו את הערך הזה. אנשים שאיבדו את מקום העבודה שלהם, תחשבו, ביום אחד, כל התקסים, כל הוודאות שלהם נגמרה גם ברמת השייכות. אין את האיש שאני שותה איתו קפה, אין לי את הארוחת צהריים, אין לי את התקסים, אני לא שייך. כל אדם רוצה בית, כל אדם רוצה קבוצה, וכל אדם רוצה להשאיר אחריו משהו. זה שלושה דברים שכל בן אדם אין מה לעשות, אוקיי? בגלל זה בגיל 60 אנשים מאוד רוצים לספר על החיים שלהם, כדי שיזכרו שישאיר משהו. היום כל בן אדם בונה לעצמו אתר ובלוג ופייסבוק, כי אנחנו משאירים פה משהו. מי שרוצה לכתוב ספרים, משאירים פה משהו, זה צוואה. כל אדם רוצה שם, בית, כן, בית, משפחה, שייכות, אוקיי? ולהשאיר אחריו משהו. אז יש לכם הזדמנות, לא רק להשאיר אחריכם משהו, אלא גם לראות את זה, לראות את זה ביום-יום. יש לכם את היכולת לקחת שליטה על האיבר המדהים הזה, תעשו איתו מה שנקרא, היכרות מחדש, יום יום, תעבדו עם הדף הזה, הוא באמת מדהים, אני עובדת איתו כבר המון שנים, אני יכולה להגיד לכם שאנשים שלימדתי אותם מלמדים אנשים אחרים, שמלמדים אנשים אחרים להשתמש בדף הזה, ככה פשוט, לא צריך לעשות את זה מסובך, לא להיות בהכל או כלום, תהיו באין סוף, תפתחו, תדברו עם אנשים, אל תישארו עם הפיכסה, והלא יכול הזה לבד, ממש לא,
וגם אם יש הרבה לא יכול, דבר אחד שאני כן יכול, בסדר? כמו שעליתם היום לזום הזה, יכולתם בקלות שלא. בכי קל, 6:30, איזה שעה תקועה. יכולתם בקלות שלא לבוא, אוקיי? אז השארתי לכם 3 דקות, אם מישהו רוצה לפתוח מיקרופון ולהגיד משהו, מה הוא לוקח, מה הוא רשם לעצמו באיזה מלבן, בואו ניתן רגע השראה אחד לשני. האמת שאני באמצע עבודה. ישראל סבבה. יואב לב. לוקח לב. נו, תגידו משהו, איזה מייבשים. יום אחד אתם תעמדו פה ותראו איזה מייבש זה. אני חושבת שהיה מעולה. תודה. גל אביטל אמר איך לא. ומה, אבל מה איך לא? תגיד מה כן. מה את לוקחת, תמר? בחיית. מה את לוקחת? א', אני כבר מחכה להקלטה. כי אני, יש לי קצב אחר משלך, כמו שהבנת כבר, ואני צריכה לראות את הכל קצת יותר לאט. אז אני כבר אומרת שזה, שבין היתר זה מה שאני מחכה. ב', אני עושה לעצמי כבר את הטבלה, ובוחרת אחד מהשלושה עוד היום, כי אני, היה לי נורא קל להוריד. אני כתב, לא כתבתי את ה-N, אלא כתבתי, יצא לי מלא לא, ו... חשבתי רגע שנעלם, תזזו לי הריבועים, סליחה. לא, אני פה, אני פה. היה לי הקלה גדולה כשהורדתי את הלא. פיזית הייתה לי הקלה. ובא לי ללכת עם התחושת הקלה הזו. אז אני מקווה ממנה לצאת לדרך. איזה כיף זה, איזה כיף זה לשמוע. לצאת עם תחושת הקלה. יצאת בשעה עם תחושת הקלה. מקסים, תודה על זה. וואו. אני רוצה לשתף. יאללה, ישראל. אני אמנם רק הקשבתי למה שאמרת, ואני רוצה להגיד לך שאני כל יום וכל דקה וכל רגע מתמודד עם החוסר יכולת להניע את עצמי, ותמיד אני אומר, רגע, אני לא מצליח להניע את עצמי, אז אני כן רוצה להניע את עצמי. אני פשוט עושה ההפך. ושאת מספרת על זה, ובזמן הזה שהקשבתי לך, למרות שאני ככה בין לבין, והגעתי עכשיו אמנם הביתה ואני על המחשב, ומאוד קשה לי, עדיין אני רוצה להגיד לך שכל שיחה כזו וכל מחשבה כזו וכל דבר כזה שאת בעצם מספרת ואת מגדילה לי את המקום הזה של כן לצאת מהאזור הזה שהוא נוח לי בדרך כלל, אז זה עושה לי האור ענק, זה אומר שאני כן רוצה להניע את עצמי לדברים של הצלחה, אז תודה, תודה, ואני עושה ואני מתאמץ ואני רוצה כל יום לעשות את זה וזה מגדיל את זה, תודה לך. אני מאמינה לך, ואני זוכרת את המצגת חשיפה העסקית הראשונה שהיית, הפעם, כשהיית במצגת, ראיתי אותך, הייתי שם גם, ואני זוכרת שכתבת בסוף איך מצטרפים, זו הייתה מצגת של יונתן, שאלת בסוף איך מצטרפים, ואת זוכרת, אמר? של אתה, יונתן, בטח. את זוכרת? אז אחד, אתה בכיף, באהבה, יואב, אז אחד, אתה מחליט מהר, זאת אומרת, יש לך את הפרמטר המוביל של מצליחנים, תדעו, עוד קצת. תודה. עוד מישהו? כן, אני מוכנה. קודם כל, זה לא פעם ראשונה שאני שומעת ממך, אבל תמיד טוב להיזכר, זה בגברת אסטרטגיה ובגברת טקטיקה. נכון, הן מתוקות. הן מתוקות והן עושות איזשהו סדר כל פעם, מכניס, כאילו הולכים הצידה, הופ, מכניס, עושה סדר. אז מה הטקטיקה עכשיו? מה הטקטיקה? אז יצאתי החוצה, הופ, גברת טקטיקה, תחזירי אותי למקום. זה נהדר, וההגדרה של מוטיבציה פנימית, זה גם כן משהו שאנחנו גם שומעים וגם יודעים, וגם מהסוג של הדברים שכל הזמן צריך להזכיר לעצמנו. למה אני עושה את מה שאני עושה? למה אני עושה את זה? והאמונה ביכולת שלי להצליח, וכשיש לי את הלמה, אני אעמוד בכל אתגר, וזה נכון ש... איך יונתן פתח ואמר, בדרך יש ביצועות ומאמורות, שיגיד לי מישהו בעולם ובהיסטוריה שהגיע לאיזשהו הישג ובדרך לא היו מכשולים. החוכמה היא להתגבר על המכשולים ולא להיבהל מהם. כי יכול להיות שבדיוק במכשול האחרון אני אחליט שאני נוטשת, אבל זה יהיה בדיוק הרגע האחד לפני ההצלחה והפריצת דרך. אז זה משהו שכדאי מאוד מאוד כל הזמן להזכיר לעצמנו, וזה גם כן, ההגדרה של המוטיבציה הפנימית מכניסה סדר לאסטרטגיה ולטקטיקה, זה הכל דבר ביחד. זה שנותנים לזה שם של טקטיקה ואסטרטגיה, פגז. את יודעת, יש את ה...
משפט ממקום אחר ועצוב, כן? לכל איש יש שם, אוקיי? לכל איש יש שם שנתנו לו הוריו. למה נתנו לו הוריו? כי אז הוריו יודעים לקרוא לו והוא יודע מי הוא, בסדר? אני ענבל אבוטבול, את אורלי קולן, אני תמר רפפורט, הנה ארז אהרוני, בסדר? זה מייצר ודאות. אבל אם את מסתכלת על זה רגע, את אומרת, מי החליט על השם שלי? למה זה השם שלי? אוקיי? למה אני נשארת איתו? למה אני לא משנה אותו? עכשיו, אם נניח יש אנשים שמשנים את השם, הפעם הראשונה הציעו לחברה שלי לשנות השם שבוע שעבר, היית צריכה לראות את הפרצוף שלה. הפרצוף הראשון היה אלם. הדבר השני שהיא אמרה, וואי, אני תמיד רציתי שיהיה לי שם, ואז היא אמרה את השם. אז ברגע שאנחנו מבינים את ההגדרות, ברגע שאנחנו מבינים מה ההגדרות הבסיסיות, אנחנו עושים אישור קו ואז אנחנו, סינית זה סיני, אוקיי? זה מייצר ודאות שאנחנו יודעים הגדרה. כשאנחנו לא יודעים מה ההגדרה, אנחנו תלושים ממנה. כי מה זה מוטיבציה פנימית? הייתי נכנסת ונותנת לכם את ההגדרות שלי, וזה לא בטוח מתיישר עם המתיישב, מה שנקרא, עם ההגדרות שלכם. ואז השיחה הזאת הייתה הולכת לאיבוד. ולכן שיחת עומק צריכה להתחיל עם זה שקודם כל אנחנו מיישרים קו על ההגדרה. קודם כל, עכשיו, זה גם משהו שאתם יכולים לעשות כל הזמן, כן? אתם שומעים משפט, אתם שומעים פתגם, לכו תחזרו למי, מי הביא אותו, על מה זה יושב, ממש, ברחל בתך הקטנה, תבדקו את כל הדברים האלה, הם סופר משמעותיים, ושם יושבת המוטיבציה על ההבנה, כי זה מייצר ודאות, כי יש לזה שם. לזה אמרתי, דמיינו שזה עבר, כי עבר אנחנו יודעים מה זה, מה זה מוטיבציה פנימית? זה מילה, מי נתן לה ערך? בני אדם. הקצה דור דבורה? אני באה. טוב, הקצה את הבן שלי בדבורה, אז אני חייבת לסיים. שיהיה לכם ערב טוב.